Good morning, James. Good morning, sir. הבאת את הכיסא? No, sir. No, sir. יאללה, יאללה. אומרים, sir. אני לא מבין מה אומרים שאנחנו לא ממשלה חסכנית. תראו, אפילו את הכיסאות של השר אנחנו מביאים מהבית. אבל איך הוא יכנס לאוטו הכיסא הזה? תראה, מכונית שרד, אבל אי אפשר להכניס ב... וואי. וואלה, הרבה שנים עבדתי במרכז בשביל להגיע לפה, אבל היה שווה. תראו, תראו איזה מרווח יש לי פה לרגליים. תראו את הפיניש, את האביזרים. ביי, איזה יופי. טוב להיות שר. הלו, השר לענייני שפך הירקון, שלום. לא, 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 לא פולישוק, פומצ'נקו, כן. אה, אהרונוביץ', מה העניינים? מה, אתה עובד עליי? תראה איפה אתה הגעת, תראה איפה אני הגעתי. אוח, אם היית רואה את האוטו החדש שאני יושב בו, היית נהנה. לא, לא, זה לא האודי, נכון, ג'יימס? לא, סר. לא, לא, זה לא... מה? מה פתאום עבדו עליי? חסר לך? מה? אתה צוחק. טוב, אז בעניין הג'וב שאתה רוצה, בוא, בוא, בוא לירושלים. יהיה בסדר. תגיד לי, מה, אני אידיוט? No, sir. מה, האוטו הזה לא מכובד מספיק בשבילי? No, it's very appropriate. נו, אז למה כל השרים האחרים נוסעים באאודי ולא בזה? It's because of the badge, sir. מה הבדג'? מה זה בדג'? מה, היא יותר זולה, היא לא יותר יקרה. No, sir, the badge. אני לא יודע מה הוא רוצה ממני, בדג', לא בדג'. בוא נראה מה יש באוטו הזה. מושבי אור אל קנטרה עם חימום. עולל 100,000 שקל פחות, מנוע 3.6, 260 כוח סוס. יש פה הנעה 16, מה זה 16? 4 כפול 4, 4 כפול 4. It's 4-wheel drive, sir. לא, לא, לא בדיוק הבנתי, אבל תראו מה יש פה. לוחצים על זה, וזה מחמם את התחת. אפילו בממשלה אין דברים כאלה. אין דברים כאלה! אז אני לא אידיוט, אה? No, sir. Maybe they are. אוי, שורף לי התחת. ג'יימס, שעה 4. סוף סוף הוא הלך, אפשר להיפטר מהמבטא הזה ולנהוג בצורה מתורבתת. סופרב אולי נראית רשמית וממלכתית, אבל גם מאפשרת לנהוג בה מהר, מאוד מהר. השילוב בין יחידת ההנאה לתיבת ההילוכים מצוין, הוא מזניק אותה ל-100 ב-6.5 שניות בלבד, בדרך ל-250 קמ"ש. הודות להנאה הכפולה, הסופרב מציעה שפע של אחיזה, ומאפשרת לה להיות מהירה בכל תנאי הדרך. הסופרב מעניקה תחושת מוצקות, ולפעמים היא אף נוקשה יותר מדי. בסך הכל מדובר במכונית מגובשת עם יכולת גבוהה מאוד, אם כי היא מרגישה קצת מנותקת. כשמשכללים את יכולתה הדינמית של הסופרב, המרווח והאבזור, מתקבלת חבילה מצוינת. למעשה, במחירה הנוכחי, מתקבלת החבילה הטובה ביותר בקטגוריה.